לפני שנראה טבלה מעניינת על האנטישמיות בעולם וישראל, דברים אחרונים שבאינטרנט חדשות, חבר הכנסת יעקב אשר התפרס את דבריו של אבידר מיש עתיד ואמר לו את המילים האלה, והשיב במתקפת הסתה בעקבות אישור משרד הבריאות להבאת תלמידי חוץ לארץ. אם כן, הסיפור הוא שכמובן דנו על העניין הזה לגבי לאשר לתלמידי ישיבות, תלמידות, סמינרים, לחזור לארץ. אז אבידר, דברים קשים ביותר, מתקפה סתה. יכול להיות הדברים של חבר הכנסת יעקב אשר, בושה או חרפה, שאל נעליך זה אנטישמיות, הרווחת עוד רבע מנדט של שונאי יהדות, התרעמת על השימוש הציני של איווט ליברמן, שקרא להקשיב לפרופסור גמזו, רק לגבי כניסתם של למידי הישיבות, מתעלם הסטודנטים, זה שימוש ציני, מבזה ובזוי. כן, יש כאלה הרבה לצערנו, אנטישמים יהודים, כלומר נגד אנטישם, תכף נראה שזה לא כאילו משהו, אשמה נוראה, אנטישמי, ישראלים. לא, זה אמת ברורה, ואולי המקור הנכון, בגלל שהפירוש של המילה אנטישמיות הוא שנאת הגזע השמית, זה סב של שם בנוח. ומי היה שם בנוח? היה לו ישיבה, שבישיבתו למד אברהם אבינו. אם כן, כנגד שם, זה בדיוק כנגד לומדי תורה, שממשיכים בדרכו של אברהם אבינו ולומדים בישיבות. יכול להיות נראה מיד טבלה מעניינת על אנטישמיות בעולם שהולכת וגוברת, ואנטישמיות בישראל שהולכת וגוברת. אפשר לראות גם את האחרים. דרך אגב, עיתון הארץ, המקור המעניין לשמוע ולראות את כל אלה אנטישמיים. אם כן, זה היוטיוב שעשינו על המצב שכבר אז התגלה בצורה חריפה ביותר. כן, מה שרואים בחדשות היום על אנטישמיות בעולם, שזה סיבה לדאגה, הפרטים בשנים האחרונות הנוגעים להתרבות גילוי האנטישמיות בעולם, בגמות שונים, לחווי הגלובוס, טרור, ניסיונות פיגוע במות יהודיות, התנכלות, רחוב ליהודים במקומות שונים, בעולם, נראה אלימות שונים סמוך לבתי ספר יהודים. כן, תופעה קשה שרואים אותה שהולכת ומתרחבת, אבל היא בארצות הברית. בכל זאת, מה המקור לתופעה הזאת? אם כבר חז"ל לימדו אותנו. לימדו אותנו שהשורש לסינה הוא הר סיני. למה נקרא שמו סיני? ששם ידע סינה לאומות העולם. ברגע שישראל קיבלו את התורה, וכמובן התורה שהיא יסוד עליו ותלוי בו, מתקיים על פיו, כמובן שיש בזה שנאה, שלא נובעת מקנאה, הרבה סיבות יכולות, אבל באמת המקור הוא פשוט שנאה על התורה, כן, זה השורש של הכל. זה מסמל את היהודי, כמובן, כמובן של יהודי, של יהודה אבל גם יהודי, לאותיות י"ק, שם השם, הם נשים שם השם בעולם. וכן, זה המקור השנאה ליהודי, שבגלל שיהודי, בגלל שהוא בעצם מסמל את התורה, ולזה כמובן יש מקור לשנאה, לקנאה, סיבות שונות, אבל השורש הוא בעצם שנאה. אנטישמיות בעולם, לצערנו גם בישראל, לצערנו תופעה שאי אפשר להתעלם ממנה, שנאה לחרדים, אפליות בהם, ולא ספק, זה רואים בפירוש. גם זה נובע מין שנאה, אולי גם קנאה, שקיבלו את התורה, מקיימים את התורה. כל מה שחיפשנו כרגיל, חיפשנו בספר דברים שהוא כנגד האלף שלנו, את ה... ביטוי אנטישמיות, לאחר הופיע כמובן במשפט אחד הרבה אותיות, אבל הפגישה הכי טובה זה בספר דברים, האנטי, עם פרט האנטי שמיות, שמופיע פה,
זה מופיע בספר דברים, גם דילוג לא כל כך גדול, רק 201 עציות, באמת מלמד אותנו גם מה מקור האנטישמיות, ממש לרומן, שבאמת מופיע הציור של האנטישמיות, יצא לך בכל שעריך, יציק לך אוהביך, ישעריך, אבל גם כתוב פה התנאי, אם לא תשמור לעשות כל דברי התורה, כן, לצערנו, אנטישמיות, ככה כתוב בספרים, במדרשים אפילו, שהיהודי שוכח שיהודי, אז באים אנטישמים להזכיר לו שהוא יהודי, שהוא שונה. כן, כמובן, כשברגע שישמרו מצוות, כמו שצריך, לא יצטרכו להזכיר להם, לא תהיה אנטישמיות. בכל זה מה שכתוב פה, ממש תיאור לאנטישמיות, תיאור לך בכל שעריך, יציג לך אוהביך בשעריך, ממש ביטוי, אבל הדבר החשוב, אם לא תשמור דבר השם, לא יומן, הופיע פה ספר התורה כמה פעמים. ספר התורה, ספר התורה, לרמז שמזה השורש של הקנאה והשנאה, אתם לא יכולים להגיד את השנאה, בשבטי ישראל, שמסמלים כמובן את הקדושה, את התורה, את האמונה. מעניין שהופיע פה גם יהודי, אפשר לראות היהודים, יציק ליהודי, גם החרדים הופיע פה, כן, זה אותו מקור. של שנאה לתורה, וכמובן הפתרון הוא פתרון אחד, לשמור את כל דברי התורה הזאת. והתקווה באמת שכשנשמור את דברי התורה הזאת, התורה אומרת לנו, נזכה שכל העלות האלה יבואו על אויביך, על שונאיך, אשר ידפוך, ואתה תשוב, ושמעת בקול השם ועשית כל מצוותיו. כמובן זאת. בעצם צריכה להיות התוצאה הסופית אחרי שרואים עד כמה מסיקים לישראל, כמה אנטישמיות הולכת וגוברת והשנאה לתורה, לצערנו לשומרי התורה הולכת וגוברת. אם כן, התקווה היא באמת שהדבר יביא חזרה בתשובה, כפי שפה התורה מבטיחה, ואז באמת כל העלות וכל הכללות לשרינו שבאים על ישראל עכשיו יבואו על אויבינו ועל שונאינו אשר ידפונו, אבל הכל כמה שאתה תשוב ושמעת בקול השם אלוקיך.